ונתחיל עוד לפני התאגיד בהתגעגעתי. התגעגעתי, אמר גדעון סער, איוב קרא, שר בחיפה. התגעגעת לגדעון סער? תראה, קודם כל גדעון הוא חבר... אגב, שאתה אומר תראה, זה כבר נשמע לא טוב. אני קודם כל מברך על חזרתו. כן. אדם מאוד אציל, מיוחד, ערכי. אבל מצידי היה צריך להישאר. זה שהוא הלך לפסק זמן, לא אהבתי את זה, כי הוא היה חבר טוב שלי. מאוד אהבתי את הפעילות שלו. עזוב, זאת היסטוריה. עכשיו הוא חוזר, אתה שמח? אני מאוד שמח. אני חושב שיוסיף רבות לליכוד, אבל מי שמצפה למאבקים בתוך הליכוד, לזה הוא סס, הוא רוצה את זה. אני יכול לבשר לכם שאנחנו כליכוד הולכים אחרי ראש הממשלה, גם לא רק אחרי הבחירות הבאות שיהיה בהם ראש ממשלה, אלא כמו רות המואביה. וגדעון סער, ובזה נסיים את רק שאלת הפתיחה, וגדעון סער יהיה כנראה השר לשיתוף פעולה אזורי. לא רציתי להגיד השר להגנת הסביבה, כי יושב פה אבי גבאי, אז לא נעים לי להגיד השר להגנת הסביבה, אבל נגיד שיתוף פעולה אזורי, משהו כזה? אני לגדעון מוכל לתת תפקידי, שיסגור את זה עם ראש הממשלה, אבל אני שמח שהוא נמצא כאן, הוא מנהיג בין מנהיגים, יש מנהיג אחד לליכוד, הוא בעצם נותן את הטון, ובזכותו מוביל את הליכוד, בזכותו הפכנו להיות מעצמה כלכלית מדינית, ובזכותו יש לנו מנהיג בקנה מידה עולמי. כן, בקנה תודה. בקנה מידה שיכול להיות גאווה לכל מדינה, רק פה יש בעיה לפעמים שלא יודעים להעריך, אין נביא בעירו. כן. בהחלט. אבי גבאי, שלום. ערב טוב. ישבת בישיבות ממשלה, גדעון סער חוזר, התחרות היא עכשיו קשה, אני מבין. גדעון סער קשור לליכוד, אני מפלגת העבודה. בסדר, אני יודע, התבלבלתי. אבא שלי מנוח היה אומר, אני סנילי, אבל רק 80%. אני יודע שאתה במפלגת העבודה, ובכל זאת שאתה משקיף על התהליך הזה. אני חושב שטוב שהוא חוזר, הוא איש רציני. כן. איש מאוד מנוסה, וטוב שאנשים... מה זה יעשה לליכוד? מה יעשה לליכוד? אני לא פרשן של הליכוד. נו, בכל זאת. אין לי מושג. אתה איש פוליטי, ישבת במשלה. תקשיב, מה זה יעשה? זה, אתה יודע, זה מתחילים, אתה יודע, ההתבחבשויות האלה, הרמיזות. תגיד לי, מה הוא יעשה ל... בוא נגיד ככה, הם יתחילו להיות כמו מפלגת העבודה, זה טוב. מה הוא יעשה? הוא יתחיל להיות כמו מפלגת העבודה. שלום לחבריי, לא אמרתי, לא הצגתי אתכם יפה. קודם כל, שלום איתה גליקסברג. את יוצרת הסדרה המדהימה. היום זה אנחנו. ואני אומר את זה בלי קשר לעובדה שאנחנו, זה סרט עלינו, על עובדי רשות השידור, סדרה באמת מרתקת וחושפת, זה מתחבר אגב לאייטם הבא, על עבדות, על היחסים, על איך מתנהגים היום לעובדים. תגיד, איך המערכת הפוליטית? אני שואל לא רק אל גדעון סער, וגם את אלירן טל כמובן, כתבנו לענייני צבא וביטחון, שלום אלירן. ערב טוב. היום אני מכניס לך גם לפוליטיקה קצת, בוא תרגיש את הטעם כמו שאומרים. שוחה גם שם. זה אני בטוח. תגידו, כשאתם משקיפים על כל התהליך הפוליטי, וגדעון סער חוזר, וכולם מתעסקים רק, בסופו של דבר הכל אישי, נכון איתה? אני, מה שמטריד אותי, זה איך התקשורת מתנהגת בסיפור הזה. מספר שעות לפני שגדעון סער הגיע לאקו כדי להכריז על זה שהוא מצטרף לפוליטיקה, חוזר לפוליטיקה, התקשורת כבר הכריזה שגדעון סער הולך להגיע לאקו כדי לבשר שהוא מצטרף לפוליטיקה. קרה דבר דומה במוצאי שבת, כשפתחו שידורים, כי עובדי התאגיד לעתיד עשו הפגנה ליד, בצומת מרכזית בתל אביב. התקשורת מאוד אוהבת להמליך מלאכים, מאוד אוהבת כוכבים חדשים. אחר כך הכוכבים האלה גם נופלים, יש עוד סיפור, מלבים אחד בשני, מצמיחים את זה כדי שהשני ייפול. גם לתקשורת יש פה חלק במשחק הזה של מאזני הכוחות, שהם לא תמיד רלוונטיים לעניין עצמו. כן. אלירן, איך אתה משקיף ממרומי הצבא על הפוליטיקה? ותכף אני אפנה לכם, גם דוקטור זבדה, לא שכחתי, ופולי ברוינשטיין, כמובן, כן. אתה מדבר על הפוליטיקה, או על הפוליטיקה בתוך עולם התקשורת? זה הכל ביחד היום, גם התקשורת היא פוליטית. ביחד. התקשורת כן. ממנפת, מנסה לקבוע את סדר היום, מנסה להשפיע לפעמים על מקבלי ההחלטות, ואנחנו רואים את זה בפירוש, בכל מה שקשור למאבק על עתיד התאגיד, ושינויי החקיקה שהוחלט עליהם בשבוע שעבר, אתה רואה את התקשורת מגויסת. כן, זה תהליך של לתרוג, אגב, זה קרה גם בלי קשר לרשות השידור. מאתרגים מישהו, אגב, אחר כך גם בועטים בו. בוודאי, כן, בוודאי. נכון, קודם מאתרגים אותו, ממליכים אותו, ואחר כך מעיפים אותו בביתה. עוד עד, אנחנו הפגנו מול בית ההסתדרות. 450 איש הגיעו להפגין. לא קיבלנו חצי כותרת, פסיק בעיתון ביום שאחרי, שום פוש בסלולר. דאגו לתשטש כאילו שלא הייתה הפגנה, כאילו שאין זעקה של 1,000 עובדי רשות שידור שהולכים בקרוב הביתה. ומאוד חבל לי שכשאנשי התאגיד מפגינים וליבי גם איתם, מגיעים 100 מפגינים ועוד 200 אנשי תקשורת לפרגן ולעודד ולתמוך,
ולסקר. זה יוצא כותרות ראשי. תכף נחזור לתגיד, אבל בכוונה התחלתי ככה קצת בכל זאת בפוליטיקה. הניס בידה, גדעון סער חוזר ואתה נרגש, אני מניח, לקרבות בליכוד. אני נרגש באופן כללי. תשמע, גדעון סער חוזר, ניר ברקת מכריז כבר כמה זמן, יבואו קצת גנרלים עם מתכות להיכנס לליכוד, יש מקום, בוגי לא נמצא. אבל תראה, באופן כללי, השאלה שצריכות להישאל זה א', למה הוא הלך? ב', מה פתאום עכשיו? למה העיתוי? האם יש איזשהו ריח של בחירות באוויר? והתשובה? תשמע, אני לא יודע. האמת היא שאני לא יודע. אם אני עכשיו בנימין נתניהו, או לחלופין כחלון, או לחלופין בנט, אני לא הולך לבחירות. אם אני יאיר לפיד, אני מחכה עם הטרנינג והנעלי התעמלות, כי אני צריך לרוץ לבחירות, לא רק ללכת, כי כרגע המצב שלו הכי טוב. גם, אני חושב שגם מפלגת העבודה בשלב זה לא צריכה לרוץ, כי עדיין אנחנו לא יודעים מה הקדר, ויושב לידך אבי גבאי שמנסה להצטרף לתוך הקדר, ולדעתי הוא תוספת כוח חשובה. השאלה הקריטית בתוך הליכוד כרגע היא איך הם מחשבים את הסיכויים שלהם לעתיד ומי עוד יושב על הקווים. אני חושב שגדעון סער הוא לא האחרון שאנחנו נשמע חודר לתוך המערכת. אני רואה גם איתותים של ניר ברקת, כולנו רואים את זה הרבה זמן. לא, דווקא שמעתי שהוא נשאר בירושלים. לאור מה שהוא עושה במלחמות שלו... אני מתאפק כתושב ירושלים לא להגיד מה דעתי על העניין, אני ממש עוצר את עצמי, כן. כן, תשמע, כי המטולטלת הזאת לא עובדת לטובת תושבי ירושלים, בוא נאמר את האמת. תושבי ירושלים לא מרוויחים מזה שניר ברקת מסתכל לתוך הליכוד וכבר הצהיר שהוא כן מעוניין בפוליטיקה הארצית. אני חושב שניר די מיצה את עצמו בירושלים, לפחות לפי מהלכים אחרים, יכול להיות שאני טועה כמובן, שזה בדרך כלל מה שקורה, אבל לדעתי הצטרפו עוד אנשים לליכוד. גדעון סער הוא סנונית ראשונה, הוא יצטרך להתמודד בפריימריז, בוא נגיד, ישאלו שאלות, מה פתאום עזבת, למה עכשיו אתה חוזר, יהיה מעניין. כן. שלום פולי ברונשטיין, מנכ"לית תנועת דרכנו. נכון. כן. הבחירות ריח, הבחירות באוויר, אצלך? תראו, קודם כל ראינו את ראש הממשלה משחק עם הסיפור הזה של בחירות ובודק את הגבולות, נכון? ואז נעדף מאוד מאוד חזק גם על ידי השרי הליכוד וגם על ידי ראשי הסיעות האחרות בקואליציה. אז אנחנו יודעים שהוא בחן וראינו שהוא נעדף אחורה. הכניסה של גדעון סער, אני לא יודעת אם הוא יודע משהו שאנחנו לא יודעים, אבל דבר אחד ברור לי. אמר פה איוב קרא, יש לנו מנהיג אחד, נכון? מנהיג חזק לליכוד. יש לנו מנהיג אחד כבר הרבה מאוד זמן, אבל ישראל זו לא ממלכה. ואנחנו צריכים לראות פה... רגע, אם הוא טוב, אז הכל בסדר, לא? אני לא יודעת. קודם כל, גדעון סער, דם טרי, חדש... הטלוויזיה מתחנשת נתניהו. תגידי, נגיד בכל רב, כן. זה חוש הומור, לא? חוש הומור, כן, של החבר'ה פה באולפן. אבי גבאי נכנס לא מזמן, גם אדם חדש ישן כזה. אני חושבת שזו צריכה להיות סנונית ראשונה של אנשים שאו חוזרים או נכנסים עכשיו לפוליטיקה. הפוליטיקה הישראלית משוות לשינויים, לדינמיקה. אנחנו כל כך הרבה זמן תקועים עם אותו סוג של ממשל ועם ראש ממשלה כזה. אני רוצה להגיד, אתה אומר זה עובד? זה לא עובד. העסק תקוע. הוא תקוע על הבן אדם הזה שעסוק אך ורק בהישרדות אישית. בו מגיע לנו שתהיה, תתחיל קצת תחרות. תחרות זה דבר טוב במשק וזה דבר טוב בפוליטיקה. אני שמחה מאוד שהוא נכנס. תגיד לי, איך... אני רציתי לשאול, אתה יודע מה, אני אשאל בנימוס, כאילו, מה הסוד של יאיר לפיד? מה הסיפור? הוא בעצם היריב שלכם. בוא נסביר לך מה קורה עם יאיר לפיד. יאיר לפיד יש לו כרגע, יש לו את ה-11 מנדטים שלו, בסדר? הבסיסיים שלו שאיתם הוא הגיע לבחירות האחרונות, ויש לו עוד 14-15 מנדטים שמופיעים בסקרים. אלה המנדטים של המחנה הציוני שכרגע נמצאים אצלו. כן. עכשיו, הם לא באמת נמצאים שם, הם, אני ממשיל את זה לכאלה מנדטים, זה אנשים שנמצאים עם, זה כמו מכונית שעומדת בחניה כפולה עם 4 וינקרים דולקים. הם מחכים לראות מי המנהיג במפלגת העבודה. אם המנהיג במפלגת העבודה מוצא חן ביניהם, הם חוזרים חזרה. אם לא, אולי הם יישארו שם. אבל תשאל, שנייה, עוד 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 תן לי עוד משפט אחד. תשאל את כל אלה שאומרים לך, הצבעתי מחנה ציוני ואני הולך להצביע יאיר לפיד, תשאל אותם שאלה שנייה. האם אתם באמת רוצים את יאיר לפיד ראש הממשלה? התשובה היא לא. ולכן הוא כל ערב מגיע לחוגי בית, הוא נפגש, ויש לו גם כוח בשטח מסטודנטים מצעירים שתומכים בו, הולכים אחריו, וזה כוח עצום, גם בעוד בחירות. אלירן, בסוף הסקרים... תגיד לי, אבי, אל תכעס, אבל תגיד לי, גנץ, היה רמטכ"ל, אוקיי, אשכנזי, היה רמטכ"ל, מה הסיפור של יאיר לפיד? אני אומר שוב פעם, בסוף זאת אכזבה מעובדה שהמחנה הציוני הייתה במסע ומתן לכניסה לממשלת נתניהו, ולכן אנשים כרגע נמצאים במחאה. ואין הרבה רע עם זה הרבה זמן. אנשים במחאה כרגע הם יחזרו למחנה הציוני, אני אומר לך, זה ברור. אבל יש לו קריזמה, מה שאין למנהיגים של מפלגת העבודה, יש לו קריזמה וכושר שכנוע. קריזמה, אני ראיתי את ליאור שליין במוצאי שבת, לא ראיתי הרבה קריזמה שם, ראיתי הרבה מלל שאין בו הרבה.
בסדר, בואו, שלא נתבלבל. אבל בסוף, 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 אני אופטימי מאוד לגבי המחנה הציוני. רבותיי, אני הצטרפתי למחנה הציוני כשהיו 8 מנדטים בסקרים, ואני יודע שאפשר להחזיר את המחנה הציוני להיות מפלגת שלטון. ולשם אנחנו הולכים. אנחנו נחזיר את המחנה הציוני להיות מפלגת. השאלה מה הכוח שלכם בפריפריה, בעיירות הפיתוח, שם חולשתכם. אני מסתובב. אבל גם לפיד לא חזק שם. בוא, נכון? בוא. הסקרים עקב אחילס גם ללפיד. אלירן, בואו, שלא נטעה, הסקרים, אגב, השר איוב קרא, גם לא שכחתי אותך, מיד אני חוזר אליך, כן. היא דיברה על התקשורת, התקשורת גם רוצה להראות שיאיר לפיד גדל. זה חלק מהעניין. בסוף, זה בדיוק מה שהיא אמרה. בסוף אנחנו רואים שמה שיש לו זה את הקולות של המחנה הציוני. אין לו קולות של ליכודניקים, אין לו קולות של אחרים. ולכן ברור שברגע שיהיה מנהיג אחר במפלגת העבודה, חלק גדול מהקולות יחזרו, ומפלגת העבודה יחזרו להיות המפלגה הגדולה. תגיד לי, שר איוב קרא, אמר משה כחלון באותה שיחה שמשום מה באופן מוזר הודלפה במוצאי שבת לערוצי הטלוויזיה, מעניין מאיפה, השר כחלון אמר לראש הממשלה, כשהוא אמר לו, אני אלך לבחירות, אז הוא אמר לו, אני אבד אולי 3 מנדטים, אבל אתה לא תשב בכיסא הזה, כלומר, אתה לא תהיה ראש ממשלה. אז מה, יכול להיות שיאיר לפיד יהיה ראש הממשלה הבא? א', אני חושב שלא כחלון וראש הממשלה ולא אף אחד בקואליציה היום, אחרי המשברים שחלפו, אני מעריך שעד יומה האחרון הממשלה תיקון, והמשמעות היא כל הספקולציות של ראשי ממשלות ופוטנציאל, הם בסוף יישארו כמו שהם. אבל אתה אומר המשברים חלפו, בואי נה, רק לראות את ראש הממשלה ואת כחלון בטקס הזה בבית שמש, אם הבתים היו הורגים, אז אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה. תראה, אתם מחפשים כל הזמן, כמו שהגברת אמרה, איך בעצם... הגברת קוראים לה פולי ברונשטיין. או, כן, פולי ברונשטיין. היית, כן. אני רק רוצה להגיד לך עודד. כן. כל הזמן, מה שאני זוכר את עצמי, ואני כמעט כל חיי ליד ראש הממשלה, אני זוכר שרק חיפשו איך להפיל אותו, בסוף הוא נוסק למעלה בדקה ה-90 שהוא מנצח את כולם. אז בוא תספר לנו. איפה, אל תחפשו איך להפיל אותו בתקשורת. תחפשו איך להפיל אותו בקלפי. רגע, אתה מדבר אליי או גלובלי? לא, לא, חלילה. אני מדבר לאלה. אני מדבר על אלה. בטח. אני מדבר על אלה שחושבים שאנחנו מנהלים פה מדינה בצפון אירופה, בהולנד, באנגליה, אנחנו מנהלים מסע ומתן עם מלכת אנגליה או מלכת הולנד, אנחנו פה צריכים לא מנהיג עם בלורית שכל היום בהצגות משחק, אנחנו צריכים אנשים מבינים ביטחון, אנחנו נמצאים על יד דאעש, אנחנו נמצאים בבעיה מסביבנו בהקצנה הדתית, צריך ראש ממשלה מבין ביטחון, לא מבין רק בקרקס ויודע כל יום לעשות תסרוקת יפה. עודד, אפשר לגע? כן, אני רואה אותך, אני רואה לגע בבקשה. רגע, אני תכף אני פונה לך שנייה, אבל אבי גבאי, הייתה פה איזה בדיחה שהפסדתי? כן, אני חייב לשמוע. הוא דיבר על כל התסרוקת חדשה, לפיד עם אותה תסרוקת כבר הרבה זמן, נתניהו מחליף צבעים. אוקיי, טוב, זה באמת חבר'ה. כן, אני, רצית להעיר, כן. עודד, דיברתם על קצינים וברזלים, אתה צריך אבל להסתכל על התהליך שקורה כמעט ב-15-20 שנים האחרונות, פחות ופחות קצינים בכירים מגיעים לתוך המערכת הפוליטית. אני יודע שיש כמה, אבל זה לא אותה זרימה שהייתה פעם, ויותר ויותר עיתונאים נכנסים למערכת הפוליטית, וגם אנשי עסקים. עכשיו, זה שינוי, הוא עוד לא דרמטי, הוא עוד לא מובהק. ועוד דבר שאני רוצה להזכיר לשר איוב קרא, עם כל הכבוד לאיום הביטחוני, לאנשים אין דירות, ביטוח לאומי לא משלם כמו שצריך, אנחנו בחשש לפנסיות, מערכת הבריאות שלנו מתמוטטת, מערכת החינוך שלנו לא מהטובות בעולם, ואני לא הולך לא לצפון אירופה, לא מרכז ולא דרום אירופה, אנחנו לא משתווים למדינות מאוד בינוניות, יש לנו עוד בעיות חוץ מביטחון. כן. וראש הממשלה, אם יבוא ויפתור את הבעיות האלו, לי אין שום בעיה שהוא יישאר עוד הרבה זמן. יפה. פתרון בבקשה. בינתיים יש את הצמיחה הכלכלית הכי גדולה שהייתה לישראל, ויש לנו גם את המצב המדיני הכי טוב, וועידה אזורית בדרך. כל אלה שלעגו לנו שידעו שיש בדרך ועידה אזורית, ועידה מדינית. החולה מת, אין דירות לאנשים, אנשים לא גומרים את החודש, יוקר המחיה ממשיך לטפס, ביטוח לאומי עושה בלגן לאנשים, מערכת הבריאות מתמוטטת, צמיחה כלכלית זה מצוין, ואני יודע שיש פה בניינים מאוד יקרים,
פה ממש לידי בתל אביב. כן. אבל בוא נדבר על הפריפריה, בוא נדבר על אנשים שקיים בלי עבודה, בוא נדבר על זוגות צעירים בלי דיור, בוא נדבר על מערכת בריאות חולה, בוא נדבר על ביטוח לאומי שעושה בלגן, בוא נדבר על מערכת חינוך בעייתית. בוא נדבר על כל אלו. הצמיחה הכלכלית צריכה להיות מתורגמת לאנשים למטה. כל עוד היא לא מתורגמת, אני בבעיה. בסדר. כן, טוב, בלבלת אותי, כזה נאום. בוא נדבר שנייה. רגע. הוא אמר שהולכים לוועידה אזורית, נכון? הוא אמר, הנה, נכון, איוב, אמרת, הולכים. אז האם יכול להיות שראש הממשלה, קצת עם הגב לקיר, הרבה מאוד חקירות, לחץ בתוך הממשלה, ייקח בסוף את האופציה של ללכת לכיוון של מסעים ומתנים מדיניים, במקום בנייה בהתנחלויות, ואולי הוא בוחר ללכת שמאלה במקום ימינה? יש עוד תסריט, עלינו מסע ומתן והסכמים, ואז יכול להיות שתהיה פרישה מהקואליציה. ואז יכול להיות... רגע, לא, שנייה, הזכרתם את הבנייה, פולי, שנייה, את מנכ"לית תנועת דרכנו. תגידי, איך יכול להיות שההחלטה על הקפאת בנייה עוברת בממשלה, בקבינט, כזה שקט, בנט ניסה לקרקר ועוד נעלם. מה יכלו לעשות? הרי שמו את כל יהבם על הממשל האמריקאי החדש, ספרו את הימים אחורה עד שהתחלפו, חשבו שהוא יגיע וייתן קארט בלנץ' לעשות מה שרוצים, ופתאום מגלים שהוא יותר גרוע מאובמה. מה הם יכולים עכשיו לעשות? טעינו, אמרנו על הסוס הלא נכון. הרי אגב, פעם קודמת שהייתי פה אמרתי לך, הוא שם את כל הז'יטונים, ראש הממשלה הזה, והקואליציה שלו על טראמפ, והנה אנחנו רואים עכשיו שיכול להיות שימרו על הסוס שלו נכון. אגב, אני רוצה להגיד שאנחנו מאוד מרוצים, כי אנחנו חושבים שאם ראש הממשלה עכשיו, אגב, אולי מתחת לשולחן באיזשהו תאום עם הממשל הזה, כי הרי נתניהו מעולם לא רצה לספח, ומעולם לא רצה לעשות צעדים מסוכנים ביהודה ושומרון, אולי עכשיו, דווקא נוח לו, ממשל אמריקאי מרסן, ופתאום אתה רואה את כל המערכת מתרסנת, ופתאום במועצת יש מברכים על ההישג הגדול הזה, אבל מה ההישג? לאפשר בנייה בתוך הקווים? הם מאמינים שאם הם אמרו שזה טוב, אז אנשים לא יבינו שזה מבחינת הקהל שלהם, זה לא טוב, זה הכל. הם פשוט עובדים על הקהל שלהם. אבל איך אתה מסביר שבנט אמר איזה... הוא לא רוצה להראות שהוא נכשל. הרי לבנט, תקשיב, מה העניין של בנט? אוקיי, הבנתי שבקבינט הוא מאוד רגוע, וכך פתאום... לבנט אין אלטרנטיבה, תקשיב, מה האלטרנטיבה שלו? מדינה דו-לאומית? הידיים שלו לא יודעות. הוא לא יודע, אז תקשיב, באמת, עודד, בסוף יש אפשרות אחת של שתי מדינות לשני עמים, ובצד השני אף אחד לא מציג חזון שאומר מה הפתרון. תגידו מה הפתרון, והעם יחליט בין הפתרון הזה לפתרון הזה. מה שאומרים זה יש פתרון אחד כזה, מדינה, שתי מדינות לשני עמים, ובצד השני לא ברור מה הולכים לעשות. זה הכל. עכשיו, מאחר וזה כך, הם לא יכולים להודות שהם נכשלים. אבל העם החליט. הימין בשלטון. הימין בשלטון. רגע, סליחה, אבל העם בחר ראש ממשלה שאמר בנאום בר אילן שתי מדינות ומעולם לא חזר בו. זה לא שיש מצע לליכוד שאומר שתי מדינות או מדינה אחת. כשהציבור הלך והצביע נתניהו, הוא מעולם לא עשה את הבחירה שעכשיו אבי גבאי מדבר עליה. צריך, אגב, בבחירות הבאות לוודא שהציבור יודע שהוא צריך לבחור בין לספח שטחים שיש בהם כיום קרוב לשלושה מיליון פלסטינים. תקשיבי, הציבור בוחר. או להיפרד מהפלסטינים. הציבור בוחר, תקשיב אני, לדעתי הציבור בוחר בין ביבי ללפיד, לאבי גבאי, בהנחה שתהיה יושב ראש המפלגה, הנה כבר פרגון, עכשיו אני הסתבכתי. לא, ויגידו, למי אתה מצביע, לביבי או ללפיד? לא יגידו למי אתה מצביע במקום ה-22 בליכוד. אז עוד ככה זה עובד. רגע, לא? הכל פרסונלי. נכון, זה אישי, בסוף זה אישי. מה, מישהו מתעסק עם שתי מדינות? יאללה, נו באמת, או עם המצב הבריאותי, או עם המצב הכלכלי, לא. עודד, העניין הוא, העניין... סליחה שאני מציג את זה כאילו חפיף. אני מסכים לך בדבר אחד, תראה, בסוף יש את הפתרון של שתי מדינות לשני עמים. מדוע הוא לא נמכר על ידי הצד של המרכז שמאל? כי הוא מגיע באריזה... כי הוא לא ישים גם. לא, כי הוא מגיע באריזה קצת נאיבית. אריזה קצת נאיבית שאומרת פה יהיה סקנדינביה, לא יהיה סקנדינביה, פה יהיה מזרח תיכון חדש, לא יהיה מזרח תיכון חדש. את זה אנחנו יודעים. ברגע שנאמר את זה בצורה ישירה ופשוטה לעם, תאמין לי שהם יבחרו, כי 61% מאמינים בפתרון הזה, ואין 61% או 40%. הבעיה שהנושא הזה לא מעסיק את זה. אין 40% שמאמינים לסיפוח. הוא יותר מתעניין בדיור, ביוקר המחיה, כמו שאמר אני, אני מתחבר לדברים שלו, מאשר הפתרון הישראלי-פלסטיני שאנחנו מדברים עליו בסוף. הציבור רוצה דבר אחד, הוא רוצה מנהיגות אחרת. הוא לא רוצה מנהיגות ביטחונית והוא לא רוצה מנהיגות כלכלית, הוא רוצה מנהיגות אחרת, מנהיגות שהיא בצד שלו. מה שהוא רואה עכשיו, לא משנה, הוא רואה היום מנהיגות שהיא לא בצד שלו, הוא רואה מנהיגות שעסוקה בעצמה.
וכל עוד הוא לא יראה את הדבר הזה, הוא לא יבחר. ברגע שהוא יראה מנהיגות שעסוקה בו, שמוכנה לקחת סיכונים עבורו, שקמה בבוקר וחושבת עליו ולא חושבת על ההישרדות שלה ועל להיבחר מחדש, אתה תראה את השינוי. השר קרא. ולשם אנחנו הולכים. איתם יד, השר קרא. א', אנחנו הולכים, כנראה, לפי ההצהרות של הבית הלבן, רק מהיום, לוועידה אזורית שהיא כוללת את כל המדינות הערביות הסוניות. זה דבר שכנראה יצא לפועל. עם רמלה, בלי רמלה, זה אופק מדיני, שזה ייתן מענה שאנחנו ביחד עם כל המדינות הללו בעצם נלך אולי לאיזה הסכם כלכלי, הסכם הגנה אזורי, שבעצם בסופו של דבר נבוא ונאמר איך פותרים בסופו של הליך את הבעיה הפלסטינית. אבל כרגע אף אחד לא רץ, הציבור תמך בימין. אם אני מסתכל על הציבור היהודי, אז 70-80% תמכו בימין. על מה אתם מדברים? תשים שתי מדינות שעמים. מה, אני צריך את הדאעש שיהיה במזרח ירושלים? הרי זה מה שקרה בכל הנסיבות הללו, בכל הביטויים הללו. אבל ראש הממשלה שלי אומר... מה זה כל החלומות הזויים הללו? רגע, והבלת אותי. אבל ראש הממשלה שלי ושלך אומר שתי מדינות. הוא לא חזר מאז... היו מדבר עכשיו למתפקדים באלון מורה, ראש הממשלה לא חזר על זה. כי הוא רוצה את זה במובן שיש ביטחון ויש עתיד בטוח לשלוט במקומות הללו. אין היום הנהגה שתשלוט באזורים הללו. אין עתיד במקומות הללו. אנחנו שומעים את המסרים של הנהגה הפלסטינית שאנחנו יושבים איתם בחשאיות. אנשים פה חושבים שזה מתמטיקה אחד ועוד אחד, ואפשר למצוא מדינה. המדינה הזאת צריכה להתנהל בלי שישתלט עליה חמאס, בלי שיזרקו משם את אבו מאזן. אתם לא חושבים שהיינו כבר בהצגה כזאת בעזה? מי נמצא שם מהרשות הלבזית? כן, איפה תודה, אבו מאזן שיכול להיכנס לשם? תודה, תודה. אני מיד, הערה של איתה. הערה של איתה מיד, אני. אני רוצה להתייחס להערה שלך לגבי הנהגה, החיפוש אחר מנהיגות. השאלה אם אפשר להפריד מנהיגות מפוליטיקה, מכיוון שבמפלגה שאתה מתכוון להתמודד בה, יש ניסיון של עמרם מצנע, שהגיע עם המון ניסיון מהחיים האזרחיים, מהחיים הצבאיים, ובסופו של דבר במשמרת שלו המפלגה התרסקה. יש משהו של ניסיון פוליטי שהוא להיכנס למטבח. אוקיי, ולא תמיד אנשים שמביאים ערכים של מנהיגות הם אנשים שיודעים להתמודד עם השדה הפוליטי ולהביא ניצחון. ברור שצריך לדעת להתמודד עם השדה הפוליטי, אבל בסוף הציבור לא מחפש מניפולטור פוליטי, הוא מחפש מנהיג. לא מניפולטור פוליטי, זה לא מה שחשוב לציבור שתדאגי לשחות בתוך הוועידה של המפלגה שלך. טוב, עכשיו משפט אחד קצר, אני... לשחות בוועידה שלך. משפט קצר, בוא נפתיע את אבי גבאי. רגע, לא, רגע, עזוב שתי מדינות. מה לדעתך הסיכויים של אבי גבאי? אני חושב שהסיכויים שלו טובים. תגיד מילה, טובה, אל תהירה. תשמעו, כולכם דיברתם על העבודה שאיר לפיד עושה עבודת רגליים. גם אבי גבאי עושה עבודת רגליים. יש מתם עובדים. אני חושב שהעבודה היא מגרש פתוח. אני לא יודע מה ההחלטות ואיך דברים עובדים. בעבודה יש מתפקדים, אין מרכז, צריך לפנות למתפקדים. אני חושב שלא רק בעבודה, אני חושב שכולם מחפשים איזשהו אופק חדש. אפשר לבוא ולהמשיך ולדבר על דאעש ועל חמאס ועל עוד הרבה דברים, אבל אני מזכיר לשר קרא, יש לנו פה אנשים שהם גם עניים, גם יש בעיה של דיור, גם יש בעיה של בריאות. חייבים לצאת מזה קדימה. ועוד דבר אחרון, אם הוא שאלה... לא, אני חייב לסיים. לשיטתך. אני חייב לסיים. יעלם דעה שיהיה ביטחון במנהיגות החדשה, הוא יפחד ממנה, יהיה מודה חדשה. ואנחנו אולד פישן, נכון? תודה רבה לכולכם. אני, תודה, השר קרא, תודה לכם. תודה לכם כאן באולפן, פולי, אבי גבאי, תודה. איתה. אלירן, אל תסמכו, אתם נשארים כאן, לא סיימתם. תודה רבה לכם. ועכשיו, עבדים היינו, זה היה אז. מסתבר שעבדים אנחנו גם היום. הנה.